רוצים להיות הנשיקה השנייה שלי? היי, אני סליפקי, והיום אני הולכת להתוודות בפניכם ולספר לכם על הנשיקה הראשונה שלי. טוב, אז אמא שלי כנראה כמו כל האימהות, תמיד אמרה לי אל, תתנשקי לפני שתהיי מספיק בוגרת ומוכנה לזה. לא הייתי כל כך חייבת להתנשק בגיל צעיר, אז כן, כשהייתי קטנה וטיפשה, הבנתי את זה, אמנם, אבל אתם יודעים, את מתאהבת ואת ילדה, ובא לך שבנים כזה ישימו לב אלייך, ומן הסתם, אחרי שאת מתאהבת, בא לך כזה גם להתנשק איתו, כי את רואה את כל הבנות הבוגרות האלה שכזה כבר מתנשקות וזה, ויש להם חבר, ונורא בא לך. זה תמיד ככה, אבל אצלי הנשיקה הראשונה שלי, דרך אגב, אצל כולם היא זוועתית, ואני לא הייתי יוצאת מן הכלל. אני ממש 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 לא ממליצה לכן להתנשק לפני שאתם באמת מוכנות, או בגלל איזה לחץ. אם אתם משחקים באמת או חובה, או כל מיני משחקים כאלה ואחרים, אני לא יודעת מה משחקים עכשיו, אתם יודעים, זה טיפה אחרת מבאמת להתנשק. כאילו אתם נותנים איזה נשיקה, או שאתם מתנשקים, וזה תוך כדי משחק, זה טיפה שונה מכשגבר ממש רוצה לנשק אותך, ואז הוא יכול גם להשתמש בכן, וזה פשוט ממש חבל. או בך, יכול להיות שיש לך איזה מישהי שאתה דלוק עליה ויותר בוגרת ממך, אז כאילו בכלל. בקיצור, הייתי נורא קטנה, משהו סביבות כיתה זין. תמיד הייתי הולכת למגרש כדורסל בשביל לראות הבנים הבוגרים משחקים, והייתי כאילו דלוקה שם על מישהו בטירוף, והמישהו האחר הוא פשוט היה כוסון, כאילו היה חתיך, כל כך חתיך. אז זה שהייתי דלוקה עליו, היה משחק איתו, והוא שיחק איתו כדורסל, פשוט ישבתי כזה בצד, ואז אני לא יודעת מה קרה ביניהם, אבל הם התחילו להתווכח, והחתיך הוא היה בכמה כיתות מעל אותו בן אדם ששיחק איתו כדורסל, שהייתי דלוקה עליו. בלבלתי אתכם. הבן אדם שהייתי דלוקה עליו נקרא לו יוסי, אז יוסי היה בכיתה שלי, והבן אדם שהוא שיחק איתו היה שתי שכבות מעלינו, והם שיחקו, וכאילו את מסתכלת וכזה יואו איזה מגניבים וזה, ופתאום היותר בוגר נקרא לו המלאק, אז המלאק עושה ליוסי שזה לא כיף לשחק ככה סתם כדורסל, הם צריכים לשחק על איזה פרס. בהתחלה לא הבנתי מה הולך שם, ישבתי והקשבתי למוזיקה והסתכלתי, לא באמת שמעתי על מה הם מדברים. פתאום שניהם כזה ניגשים אליי והם אומרים לי, תקשיבי, מי שמנצח עכשיו, נראה לי הם שיחקו 21, אני לא זוכרת. מי שמשחק עכשיו במשחק, הפרס שלו זאת נשיקה איתך. עכשיו הוא בשביל בת. עכשיו, כשאני חושבת על זה, זה נורא לא בסדר, מכל בחינה שהיא. אבל אז זה היה בשבילי פאק. זה או שאני מתנשקת עם יוסי שאני דלוקה עליו רצח, או שאני מתנשקת עם המלאק שהוא, וואו, שהוא בוגר והוא חתיך. ובכלל, כל העניין הזה שהולכים לשחק עליי, בשביל לזכות כאילו בנשיקה שלי, אז זה נורא חמוד. עכשיו זה נראה לי נורא, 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 נורא לא טוב, אבל בכל אופן, אז זה נראה לי ממש וואו, וגם אם נורא התביישתי, לקום וללכת ולומר לא, אז כאילו נשארתי, אמרתי, נראה מה יקרה. אז בקיצר, יוסי והמלאק שיחקו, והמלאק ניצח, ולא הייתי דלוקה עליו, אבל אמרתי, גם אני אתנשק עם מישהו חתיך, וגם אולי יוסי יקנה וסוף סוף ישים לב אליי. נואשת, ילדה נואשת ומטומטמת. בכל אופן הלכנו עם המלאק לאיזה פינה חשוכה, היו שם מלא נדנדות וכאלה, אז הלכנו מאחורי איזה נדנדה, יוסי כזה רץ אחרינו והוא כזה הסתכל, כאילו רצה לראות שזה באמת קורה, והמלאק התחיל לנשק אותי, וזה היה כל כך מגעיל, כאילו הרגשתי שהוא פשוט אוכל אותי. זאת אומרת, יש לי שתי אפשרויות, או שהוא באמת מתנשק מגעיל, או שאז זה פשוט היה מגעיל לי כי הייתי קטנה. שתי אפשרויות יכולות להיות, כי עד היום לא פגשתי מישהו שמתנשק ככה. הוא התחיל פשוט לאכול אותי, וללקק, ולעשות כזה... זה היה כל כך נורא, אני כאילו מתנשקת איתו, ואני אומרת, מצד אחד זה מגדיב כי וואו וואו וואו, אני מתנשקת, זאת הנשיקה הראשונה שלי, מצד שני, אני אומרת לעצמי, יואו, זה דוחה זה, כאילו, על מה כל המאומה, זה כזה איך, זה מלא רוק וזה. אחרי זה, הוא לא התנהג אליי מגעיל, הוא חיבק אותי וזה, ואמר לי שיופי, היה נחמד והכל. למרות שכנראה הייתי כמו בול עץ, ואמרתי לעצמי, מייגד, מה אני עושה, מה אני עושה? אבל זרמתי איתו פשוט, זה בא לי כזה טבעי. כשיצאנו, אני ראיתי שיוסי ממש כזה נרגש ברמה, והמלאק היה סתם מבסוט, ואני כזה, וואו, כאילו...
זה היה קריפי, ובאתי וסיפרתי לאמא שלי שהייתה ממש, אבל ממש לא מרוצה ממני, אבל היא אמרה לי כאילו מה, אני לא יכולה להחזיר את הזמן לאחור. עד היום אני זוכרת את זה, וזה אפילו טיפה רס לי, כי בנשיקות הראשונות שלי אחרי זה, אני הייתי פשוט משוכנעת מראש שזה הולך להיות מגעיל, וזה סתם הורס. זה באמת סתם הורס, אז לא כדאי לכן. חוץ מזה, לדעתי הרבה יותר רומנטי והרבה יותר כיף להתנשק עם בן אדם שכן אוהב אותך וכן אכפת לי ממך, ושאת כאילו ממש אוהבת אותו ומרגישה עליו וזה רגשות. אז כשאתם מתנשקים, אז זה כזה קסם. אבל טוב, קרה מה שקרה, וזה היה הניסיון הראשון שלי. זה היה כזה ממש מוזר ולא רגיל, שבעצם ניצחו את הנשיקה הראשונה שלי. בכל אופן, בנות, לפני שאתן מתנשקות, באמת תבדקו עם עצמכן שאתן מוכנות, כי ברגע שאתן מתנשקות פעם אחת, אחרי זה מאוד קשה לעצור את כל התהליך הזה, כאילו בא לך לחבק אותו, בא לך זה, כאילו את פותחת איזה פרצה כזאת שמלא אפשרויות ומלא רצונות, ועדיף לא לעשות את זה בגיל צעיר, לפחות לחכות לגיל 15-16, כשאתן כבר ממש בשלות למערכת יחסים, כי זה הכי נכון בעצם. אני מקווה שאתם לא תצחקו עליי יותר מדי, כי זה באמת איזה משהו מפדח כזה מהחיים שלי, איזה משהו אינטימי. אינטימי על סליפקי, וואי, ככה אני אקרא לזה, אינטימי על סליפקי. אז אם אהבתם, תשימו לייק, תרשמו לערוץ, תשתפו לחברות שלכן, שלא יעשו את אותה הטעות שאני עשיתי, או שיעשו כי זה כיף, אבל כאילו כל אחד והבחירה שלו. ואם אתם רוצים עוד אלה סיפורים עליי שהם יותר אינטימיים ו... שאני לא הולכת לספר אותם ברגיל ככה סתם ביוטיוב, אז תרשמו לי גם שאלות, גם סיפורים שהייתם רוצים לשמוע. מה אתם חושבים על הסרטון? אם כדאי לי להמשיך לעשות דברים כאלה או לא כדאי? כי אתם יודעים, אני סתם מתפדחת בפניכם, והשאלה אם זה שווה את זה, ואתם באמת רוצים לראות סרטונים כאלה. אז זאת הייתה הנשיקה הראשונה שלי. שיהיה לכם שבוע מצוין ויום מקסים, אז נשתמע, יאללה ביי!